עמוק בין אלמואים וצדף, חי לו דג מבריק פצפון, דג זריז בצבע כסף, שקוראים לו כספיון. שכנים לו וקרובים המון, אחים ואחיות מיליון, כולם שוחים תמיד ביחד, גוף אחד כשד משחת. הכספיון אוהב לשחות, רחוק רחוק לבד לבד, הנה הוא שם בין הבועות, נכון שהוא יצור נחמד. שט לו דג כסוף וחצור, חיל לבד בים כחול, קטן אמיץ ומיוחד, חובב הרפתקאות גדול. ומה קרה, איך זה נגמר, ומי בכה, מי קצת נבהל, ומה למדנו למחר, הכל בסרט פעם אחת, עמוק עמוק בתוך הים, חי לו דג קטן. דג בצבע כסף, שקראו לו כספיון. היו לו המון אחים ואחיות, ובני דודים ובני דודות. כולם שחו תמיד ביחד, כמו דג אחד, ורק הכספיון אהב לשחות רחוק רחוק, לבד לבד. הנה הוא, נכון שהוא נחמד? הוא אהב לטייל בים ולפגוש דגים אחרים, גדולים וקטנים, רזים ושמנים, אפילו סוסונים. בוקר אחד כספיון שחה רחוק מאוד. הים היה שקט, כחול, ופתאום בתוך המים הוא ראה גוש שחור וגדול. זה בטח הר, חשב כספיון. ואולי זה לא הר. והוא התקרב בזהירות, והתקרב עוד קצת. באמצע הגוש השחור הגדול הייתה עין, והעין הביטה בו. ודמעה גדולה ירדה מן העין הגדולה באמצע הגוש השחור הגדול. אוי. הוא שחה לאט לאט מסביב להר המוזר. אמא'לה, מה זה? מתחת לעין הבוכה. זה בכלל לא הר. הרי להר אין עיניים, והר לא בוכה. דג קטן, מי אתה? אמר קול שנשמע כמו 1000 תופים. אני דג כסף קטון, כספיון. ומי אתה? אני לוויתן. מה, באמת? אף פעם לא ראיתי לוויתן, אבל אתה כל כך גדול, אני רוצה לראות את כל כולך ולא יכול. בטח. אתה עומד קרוב מדי. אם אתה רוצה לראות את כולי, אתה צריך להתרחק. כספיון פנה לאחור והתחיל להתרחק, אבל הלוויתן היה כל כך גדול וגם כל כך רחב. תתרחק עוד יותר. וכספיון הקטון שחה לאחור, וסוף סוף ראה את כל הלוויתן. אתה כל כך ענק. אבל למה אתה בוכה? אפשר לחשוב שאתה תינוק. אני באמת קטן, אמר הלוויתן. אני שחיתי לאיבוד, ועכשיו אני לא יודע איפה אבא ואמא שלי. והוא בכה בקול גדול, והדמעות התגלגלו מעיניו. טיף-טף. אל תבכה. כספיון התקרב אל הלוויתן כדי שלא יצטרך לצעוק כל כך. אני אמצא את אבא ואמא שלך, טוב?
כספיון קרא מיד לכל האחים והאחיות שלו, ובני הדודים ובני הדודות שלו, וכולם יצאו במהירות, כמו חיצי כסף חדים לכל הצדדים. רק כספיון הקטון נשאר עם החבר שלו, הלוויתן. אל תדאג, תכף ימצאו אותם. הפסקתי. ובאמת, הלוויתן עוד לא הספיק לנגב את הדמעות, והנה, כל דגיגי הכסף חזרו, ואיתם אבא ואמא לוויתן, כל כך גדולים, כל כך ענקיים, כל כך שמחים וצוחקים. הם שחו במעגלים מסביב ללוויתן הקטן. יופי. ואמרו, תודה. ושוב, תודה. ושוב, תודה רבה. עד שהגיע סוף היום, וכולם אמרו, לילה טוב. וחזרו הביתה. ומאז, בכל הימים, כספיון הקטון משחק עם הלוויתן, והלוויתן משחק עם כספיון הקטון. כספיון לא נבהל, וללוויתן לא יורדות דמעות, ושניהם חברים טובים מאוד. היה פעם דג כסף נחמד, קטן, אמיץ ונבון במיוחד, ששחה לבדו בים הכחול, ופתאום ראה גוש שחור וגדול. מה שקרה ואיך זה נגמר, בסרט הזה יסופר. יום יפה ורטוב שדגים אוהבים, ים כחול מחבק סנפירים שובבים, שלושה תמנונים אנו יחד הולזים, צפים על בועות מפזמים חרוזים, זרועותינו רבות גונורנו נדים, נחלוף בסילון זרם מים אדיר, נשוב ונברח ובלי סוף משחקים, תראו לוויתן מטיס דג לשחקים, איזה כיף של טיול, איזה שיר מלבט, משחקים וגלים וקופצים, נצרף חברים ויחדיו נשתובב, לוויתן צ'יק תינוק ודג כסף פצפון. אלמוגים נוצצים עננים בהירים, שלושה תמנונים ועוד זוג חברים, זוכרים לטיול בתוך ים חלומות, נצפות את עצמנו בשמונה זרועות, נתעורר לחופשה ונצלול בדמיון, לוויתן אדירים בריקוד עם גיגון, נשיר נספר סיפורנו, על אחים למשחק עליכם ועלינו, איזה כיף שבא, איזה שיר מלבב, משחקים דובלים דחצים, נצרף חברים ויחדיו נשתובב, לוויתן צ'יק תינוק ודג כסף פצפון. איזה כיף של טיול, איזה שיר מלבב, משחקים בגלים וקופצים, נצרף חברים ויחדיו נשתובב, לוויתן צ'יק תינוק ודג כסף פצפון. במעמקי הים חי לו כספיון. זוכרים אותו? דג הכסף הקטן, שפעם עזר ללוויתן התינוק למצוא את הוריו. מאז הם חברים טובים טובים. לאחר המעשה הטוב שעשה, הפך כספיון לגיבור שוכני הים. כל הדגים, גדולים כקטנים, ואפילו סוסוני הים מחמיאים לו ומברכים אותו כשהוא עובר לידם. היי כספי. שלום חביבי. כל הכבוד. אתה הכי. יוצא מן הכלל. אני גאה בך. אין כמוך. בראבו כספיון.
יום אחד, יפה ורטוב, בדיוק כמו שדגים אוהבים, יצא הגיבור הקטן לבקר את חברו הטוב. גדול הוא הים ורחב, וכספיון לא ידע היכן למצוא את הלוויתן. לשמחתו, פגש בדרך תמנון. שלום, כספיון! לאן אתה שוחה? אני מחפש את הלוויתן. אולי ראית אותו בסביבה? חשב התמנון, חשב וחשב, ולפתע אורו עיניו. כן, כן! ראיתי אותו שם! וזרועותיו הרבות הצביעו לכאן ולכאן, ימינה ושמאלה, למטה, למעלה. ממש בלגן. כספיון היה לגמרי מבולבל. לאיזה שם אתה מתכוון? אולי תצביע רק עם זרוע אחת? אתה צודק. התנצל התמנון. עם כל הזרועות האלה, לפעמים גם לי קשה להסתדר. ראיתי אותו שם! שם? תודה. המשיך כספיון בדרך לשם. והנה מרחוק שפיץ. יופי, הגעתי. אני רואה את הזנב. שלום לך, זה אני, כספיון. באתי לבקר אותך. מה שלומך? אבל הלוויתן לא ענה. למה הוא לא עונה לי? השתומם כספיון. הוא התקדם הלאה, ופתאום עוד שפיץ. ועוד אחד, גדול. מקרוב ראה שאלה סנפירים. לחבר שלי אין סנפירים כאלה. נזכר כספיון? איזה מין דג זה? סקרנותו גברה, והוא החליט לברר באיזה יצור נתקל. כך הגיע לראש הגדול, שלמעלה כולו שחור כמו פחם. ולמטה לבן כמו חלב, ובו פה סגור ומעוגל. הוא בכלל לא דומה לחברי הלוויתן. אולי זה לוויתן מסוג אחר, ואולי גם הוא זקוק לעזרה. סליחה, שמי כספיון הדג הקטן. ומי אתה? גם אתה לוויתן? פתח היצור פה גדול, פה ענק, מלא שיניים חדות כמו מסור. נעים מאוד וגם טעים מאוד. לא, אני לא לוויתן, אני כריש, כריש רעב מאוד. דגים קטנים הם המנה החביבה עליי. איזה פחד! כספיון הבין שהוא בצרה גדולה והחל לברוח. והכריש האכזר בעקבותיו. לא תימלט ממני, אני אוכל אותך! כספיון שחה בכל הכוח, אבל המלטעות האיומות קרבו עוד ועוד. כמעט נגסו בזנבו. אני אבוד! הצילו! הצילו! תעזרו לי! ופתאום טרח! על ראש הכריש נחת כמו פטיש זנב ענק. היה זה זנבו של הלוויתן. הוא שמע את קריאתו המבוהלת של חברו הקטן ומיהר לעזרתו. המכה הייתה חזקה כל כך שהכריש איבד בבת אחת את כל תאבונו וגם כמה משיניו. לחץ הלוויתן בכל כובד משקלו והכריש התחנן. די, עזוב אותי, אתה כבד, אתה שובר לי את הזנב, כואב לי הראש, כואב לי הגב, אני כבר לא רעב, אני נשבע, בכספיון לא אגע, תן לי ללכת. הלוויתן הרפא, אבל מיד הזהיר. אוי לך אם תעז לחזור הנה, להסתלק מכאן. אני עוזב, אני עוזב. מלמל הכריש, אך הוסיף ברוב חוצפה. אולי יש לך כדור נגד כאב ראש? הסתלק בריון שכמוך, תגיד תודה שנשאר לך ראש בכלל. הכריש ברח כמו טיל ולא חזר לעולם. יש אומרים שהוא בורח עד היום. וכאן סיפורי מותם. כספיון הנרגש חיבק את חברו הגדול. תודה לך, תודה. אין בעד מה. אנחנו הרי חברים, לא? בבת אחת מבין כולם הפכתי דמות של דג מושלם. כן כף ואיך אתה מרגיש, זה כספיון תבוא חיש. תשמע מתי תבוא לכאן, כל הכבוד לך קטן. אני שמח להיות חביב הים בין הבריות. אני אוהב את הדגים שכל הזמן סביבי.
הזמן, בגלל מקרה כל כך קטן, מוסרים לי דשים כל הזמן, קוראים בלי הרף אהלן. לא התכוונתי בחיי שכל הים יביט עליי וילחשו דגים בתור. הנה הדג הכי גיבור, אני אוהב להיות עצמי, אלוף הים בינלאומי, ושכולם סביבי אחים נותנים לי יחס בדרכים. אני אוהב את הדגים שכל הזמן סביבי חגים. קספיון, דג הכסף המפורסם, חי במעמקי הים. הים היה כל עולמו, ולכן הוא חשב שהעולם כולו הוא טיפת מים ענקית. על יבשה הוא לא ידע ולא שמע. עד שיום אחד הוא ראה מין גרב צהוב בתוך המים. קספיון היה סקרן גדול. הוא התקרב כי רצה לבדוק את הדבר הצהוב. נגע בו קלות ואז לפתע הגיח מולו ראש גדול, ראש של סכנאי. העוף הגדול הזה נמנם על פני המים, ועכשיו כשהפריעו לו הוא צעק, חצוף שכמוך, מי הרשה לך לגעת ברגל שלי? מגיע לך שהבלה אותך. ומיד בער את מקורו הגדול. קספיון הזריז הצליח לחמוק מהסכנאי הזוהם. לא, סליחה, אל תבלע אותי בבקשה, אני לא טעים, אני קטן, ובטח גם לא תסבע. פתאום הצטרף עוד קול לקולו של קספיון. לא כדאי לך לגעת בו, סכנאי. בקספיון יש חבר גדול, הלוויתן, ואוי למי שמנסה לעשות לו צרות. אני אישית התנסיתי בזה. זה הכריש שחש לא מזמן את נחת זנבו של הלוויתן, ומאז הוא הפך להיות צמחוני וניזון רק מחסה ומעצות ירוקות. הכריש מיהר להסתלק מפחד הלוויתן המתקרב. הסכנאי נרגש כולו, פנה אל קספיון. כל עוף בשמיים יודע מה נעשה במים. שמענו עליך, אני שמח להכיר אותך. אתה יכול לקרוא לי סקני. תודה. חבריי קוראים לי קספי. איפה אתה גר? אני גר על היבשה. היבשה זה מחוץ לים. לא רטוב שם. לא ייתכן. הרי העולם כולו הוא רק מים ומים. חייך הסכנאי. לא ידידי, העולם הוא לא רק מים. יש גם מקום יבש שקוראים לו יבשה. ויש שם יצורים שאינך מכיר. אם אתה רוצה לראות אותם, בוא איתי לטיול. קספיון נאנח בעצם. הייתי רוצה לבוא, אבל אני לא יכול לחיות מחוץ למים. שכחת שאני דג? יש לי רעיון. התפרץ הסכנאי ואמר, אני אמלא את המקור שלי במים, שם תשחק כמו בבריכה, שם תשוט בנוחיות, שם תרגיש כמו דג במים. קספיון חשש. אם אכנס לפה שלך, לא תבלע אותי? אני מבטיח. מילה של סכנאי זו מילה. והציפור הגדולה מן היבשה הכניסה ראשה למים עד סוף הגרון וסוף הגרוגרת, וכמו כף מלאה מרק,
נמלא המקור במים, וכספיון הקטן שט לו שם כמו בתוך אמבט. הם עלו מעל פני המים, והדגים המעריצים נפרדו מהנוסע האמיץ. נסיעה טובה, להתראות כספי! הלוויתן הזיל דמעות של התרגשות. תמרי! אני מוכן. אל תתכופף החוצה כספי! ואתה סגני, אל תעוף מהר מדי! הם המריאו אל על, וכספיון היה מאושר. שלום חבר'ה! להתראות, שלום! הוא קרא לעבר הדגים המעופפים שליוו אותו כברת דרך קצרה. המסע הגדול החל. איזה גובה! אוי! מה זה? אוי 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 אוי! מעניין. מכוניות ואנשים חולפות מהר, חוצים כבישים, שוטר עומד ומסתכל, מוכרת בייגל על מקל, צופר של אמבולנס רוכב נוער, אופנוע מפהר, כיתה של גן עוברת כביש, פועל בניין מחליטתי, צינור כיבוי רוכש גועש, ומסביב המון רועש. אני טייס מעל גגות ומסתכל על הרחובות, אני מרגיש כמו בן כנף, ואף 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 ואף. חיות הבר מותחות צבא, שורה של אבזים בכפר, ארנבת רצה בשדות, ואפרוחים קדים קידות, דובון טיפס על ראש העץ, דומר על ירובל, ופודוסים חולפים הרים תחתיו, ומפלים וגיא, הים באופק קו מתוח, להד רישוש הרוח. אני טייס מעל עצים, סופר תלמים, פרחים קוצים, אני מרגיש כמו בן כנף, ואף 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 ואף. אני טייס מעל גגות ומסתכל על הרחובות, אני מרגיש כמו בן כנף, ואף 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 ואף. כספיון, דג הכסף הקטן, יצא למסעו הגדול מחוץ למים כשהושט בתוך מקורו של הסכנאי. הם עפו מעל הים הגדול, וכספיון התבונן בגלים הלבנים. כמה יפה הוא ביתי. אך לפתע הופיע למטה נוף שלא ראה מעולם. מה עם הגושים שיוצאים מתוך הים? זו תחילת היבשה, כספיון, אנחנו מתקרבים לחוף. החוף הוא צהוב, צבע האדמה הוא חום, והשדות ירוקים. היי, הכל פה יבש? כן, לכן קוראים לזה יבשה. כל היבשה נראית ככה? זה קצת משעמם. הים יפה יותר, יש בו גלים וצדפים והמון המון צבעים. הסכנאי חייך. חכה, חכה, עוד מעט תראה. היבשה לא משעממת כלל, אפילו גלים אפשר למצוא בה. הם עפו מעל גבעות ומעל הרים, וכספיון התפלא. איזה גלים גבוהים. אלה הרים. הם עשויים מאדמה או מסלעים? ומה עושה כוכב ים שם, על הפסגה האפורה? אל תצחיק אותי, כספי, אני עוד עלול להפיל אותך. זה לא כוכב ים, זה פרח זוהר, אבל זה מסיפור אחר. יעל אחד שטיפס על ההר כמעט נפל מרוב הפתעה כשראה דג קטן מנפנף לשלום ממקור של ציפור. עכשיו הם עפו מעל ג'ונגלים ומעל יערות. כספיון נפנף לשלום לכל החיות ומסר להן דרישת שלום ליצורי הים.
כספיון! תגידו, איך קוראים לכם? החיות הנרגשות החזירו לו ברכה, וכך נעשה כספיון מפורסם גם בין חיות היבשה. שלום. דגנו הקטן היה המום מכל מה שראה. שיא ההתרגשות היה כשעברו מעל הערים. כספיון הקטן שאל, אילו מין חיות אלה? הן דומות לקוף שראינו בג'ונגל. אלה לא חיות, אלה בני אדם. והערים המשונים הם מבנים שאותם האנשים בונים. האנשים הם יצורים מוזרים, אבל גם מאוד מוכשרים. התלהבותו של כספיון לא ידעה גבול. הוא התכופף עמוק עמוק כדי לראות מה קורה שם למטה. הוא שכח לגמרי את אזהרתו של הלוויתן ונפל החוצה. הסכנאי, שהוא בעל ניסיון בתפיסת דגים, צלל במהירות מתחת לכספיון החזיר אותו לפיו בריא ושלם. שובב שכמוך, הרי אמרו לך להיזהר, כספי. די, אני חושב שראית מספיק. כדאי שנחזור הביתה לפני שנסתבך יותר. הדרך חזרה עברה ללא תקלות, והנה הם שוב מעל הים. תראה, כספי, החברים שלך כבר מחכים לך למטה. אני מקווה שנהנית מהטיול, כי עוד מעט אנחנו נפרדים. נהניתי מאוד מאוד, היה כיף גדול. ראיתי שהעולם הוא לא רק מים בכל מקום, יש בו גם יבשות. אני מודה לך מאוד, סקני. הסכנאי צלל לתוך הים, שחרר את כספיון, וכך תם המסע הגדול. וכספיון סיפר להם על נפלאות העולם ועל כל מה שראה ושמע. גופו הקטן נצנץ. וואו, אתם יודעים? ולבסוף אמר, רטוב או יבש, העולם פשוט נהדר. שלום, איזה אורחים, בואו כנסו. אנחנו רוצים עכשיו לשאול את סבא שלי כמה שאלות כדי שנוכל להכיר את האיש הזה. למה החלטת לעלות לארץ ישראל? אני באתי כמתנדב לצבא הישראלי. ב-48 מי שהייתה פה מלחמה, אז הרגיז אותי נורא שרוצים לחסל פה את המדינה הצעירה הזאת. מתי התחלת לכתוב ספרי ילדים? הספר הראשון שלי, איבדתי אותו לעברית, והוא הופיע בארץ בשם גן החיות הקסום. אני אוהב את כל הספרים שאני מוציא, אחרת לא הייתי מוציא אותם. וספרי ילדים זה התרביב שלי. זה אני עושה בשביל הכיף. אני מצייר ספרי ילדים. והכתיבה שלי בציור. סופר רואה את הסיפור שלו במילים. אני רואה את הסיפורים שלי בתמונות. תראה לנו את הספר הקטן שלך. איך התחלת לעשות את זה? וזה מתחיל ככה. זה התינוק. ומה שאני אוהב בספרים שלי, על פי רוב, זה לעשות איזה מין קונץ, אבל שיש לו היגיון, ששייך לסיפור. למשל,
כשהשועל מריח את הגבינה, איך אני יכול לבטא את הנפילה של הגבינה יותר טוב משסתם לצייר שנופלת לפה? אז אני פשוט מאוד. אז ככה בכספיון פתחתי דף להראות שהלוויתן הוא ענק, זה יהיה כספיון בערבית. מתרגמים ספר של סבא שלי בערבית. יש לי המזל לעבוד במה שאני אוהב, ואני עושה את זה ברצון, וזה לא מאמץ. אני אוהב לצייר. אני מספר סיפורים וציורים. פאול קור מצייר סיפורים. אם אתם סופגים מכה, שירו טרללללה. הסטודיו ממוקם ברחוב שערי ניקנור. יופי שבאתם. בואו תיכנסו, פיצ'י פה הפקות אנימציה. אחת, עמוק עמוק בתוך הים, חי לו דג קטן. נכון שהוא נחמד? תתרחק עוד! וכספיון הקטון שחה לאחור ועוד לאחור. פתאום נהייתי מפורסם, מכיר אותי כל העולם, בבת אחת מבין כולם הפכתי דמות של דג מושלם. תן כף ואיך אתה מרגיש, זה כספיון תבוא חיש, תשמע מתי תבוא לכאן, כל הכבוד לך קטן, אני שמח להיות חביב הים בין הבריות. ורק הכספיון אהב לשחות רחוק רחוק לבד. הנה הוא, נכון שהוא נחמד? עמוק בין אלמוגים וצדף, חי לו דג מבריק פצפון, דג זריז בצבע כסף, שקוראים לו כספיון. שכנים לו וקרובים המון, אחים ואחיות מיליון, כולם שוחים תמיד ביחד, גוף אחד כשד משחת. הכספיון אוהב לשחות רחוק רחוק לבד לבד, הנה הוא שם בין הבועות, נכון שהוא יצור נחמד. שט לו